הסתחרר בוורטיגו מוחלט, שבו אי אפשר לדעת איפה המכה תנחת. אני מבינה את המעמד הפריבילגי שיש לי לדעת בטאבו הזה. הרי אם הייתי פלסטינית מ-67, בטח כבר הייתי מתה, ואם הייתי פלסטינית מ-48, בטח הייתי עצורה. אבל אני ביקשתי להתעסק רק בייצוג, ובאסל עשה את הפעולה הממשית. הפעולה שלו ביטאה התנגדות מתבקשת לתנאים הקשים והמפלים בהם מוחזקים האסירים הפוליטיים, ונועדה להקל עליהם ולו במעט, ולכן ההקרבה שלו היא ההקרבה האולטימטיבית. באסל עומד לשלם את המחיר היקר הזה בגלל שהמשטר הרע הזה, שמבוסס על הפרדה ועל העצמה וההדרה של עם אחד לדיכוי, נישול והעלמה של עם אחר, חייב לעשות קרימינליזציה של ההתנגדות לכיבוש. ובמאבק שלה נגד ההתנגדות, המדינה לא מתכוונת לקחת שבויים. לכן האסיר הוא ניצול. האסיר הוא זה שלא נהרג. אבל מבחינת המדינה, הוא בכל זאת חייב להיעלם, לא לשמע ולא להיראות. אלה מאיתנו שבחוץ, ובייחוד הפריבילגים שבינינו, צריכים לעשות כל מה שאנחנו יכולים כדי לסכל את המאמץ להעלים את האסירים הפוליטיים, ואני מתכוונת לעשות ככל שאוכל כדי לתת לכולם במה. באסל, אתה בשבילי שילוב בין מאבק והקרבה. אתה דוגמה למי שהיה מוכן להסתכן בשביל להקל על תנאי האסירים, ועבור המאבק שלך אתה עומד להפוך לאסיר בעצמך. אתה גם ההשראה לכל מה שעשיתי. ובלב כבד ועצב גדול, אני נפרדת ממך, מורי וידידי.